נכנסים פנימה, בתוך הבניין, מסדרון, מעלית, הדלת נפתחת, שוב מסדרון. אחות אחת אומרת היי אלה, עוד אחת אומרת לה שלום. זה כאילו היא בבית. עד עכשיו לא הפריע לי שאנחנו בבית חולים, אבל אז נכנסנו לחדר שלו. היה די חשוך וקר. פתאום ראיתי אותו, את הבחור הזה. הוא שקל אולי 40 קילו. רק אור ועצמות ושתי עיניים. גדולות ומחייכות. היי, אתה חייב להיות הבחור שאלה סיפרה לי עליו. יום הולדת שמח. אני לחצתי לו את היד, היא הייתה... ואז אלה יצא רגע להגיד שלום למישהו, ואני תקוע כאן עם החיוך הדבילי הזה בפרצוף שלי, מתפלל, לא, אל תשאירי אותי לבד עם הבן אדם החולה הזה. אני רועד מפחד, אני קופא מקור, אני לא יודע מה להגיד, אבל אני בכל זאת אומר משהו, אה? תמיד יש לי מה להגיד. אני רואה שאתה די מפורק, אה? כן, יש לי איידס. אני מתאר לעצמי שאלה לא סיפרה לך. לא. לא, היא לא אמרה לי. אני לא מבין, זאת ההפתעה של אלה ליום ההולדת שלי? אני קיוויתי לפגוש אותך. אלה סיפרה לי שאתה איש יקר. וכל החברים של אלה הם גם חברים שלי. הייתי רוצה לתת לך עצה של חבר. תתייחס לזה כאל מתנת יום הולדת. אז... רגע, מאיפה אתה מכיר את אלה? זה סיפור ארוך. אז מה העצה שלך? בחיים אל תלבש את העניבה הזאת עם החולצה הזאת. מה? זה לא הולך יחד. זאת העצה שלי. זאת העצה שלך? חשבת? לא יודע, האמת שחשבתי שאתה רוצה להרצות לי על סקס בטוח או משהו כזה, לא? אתה נראה לי בן אדם מבוגר. אני לא צריך להגיד לך איך לחיות. חוץ מזה, אני אזהרה מספיק ברורה למי שזקוק לזה. אחרי שאתה רואה מישהו שעבר תאונת דרכים, אתה מתחיל להסתכל טוב טוב לשני צידי הכביש לפני שאתה עובר. מה שאני לא מבין זה, זה איך הוא דיבר על זה ככה. כאילו זה דבר נורמלי. בסוף הוא נרדק. הוא היה נראה כמו אחד שמת, אבל... נרדק.